היי לכולם, בוקר טוב. עכשיו בעצם בוקר, אבל בשבילכם זה ערב, אז ערב טוב ושבת שלום ושבוע טוב, כי מחר יום ראשון וזה עצוב. אז היום, בגלל שהקיץ התחיל באופן רשמי, רציתי לדבר איתכם על הים. כולנו יודעים שרובנו מבלים את מרבית שעות הקיץ בים. הים יכול להיות טוב ורע. דבר ראשון, אני אתחיל מזה. אל תשכחו קרם הגנה. לא מזמן הייתי בים הפעם הראשונה, לפני שבוע בערך, וגם אני וגם החברים שהייתי איתם לגמרי שכחנו להביא קרם הגנה ולא מרחנו את עצמנו. עכשיו אני לגמרי אדומה כמו איזה עגבנייה, וממש רואים את הקווים של בגד ים על הכתפיים שלי, וזה ממש כואב. בעיקר לשים את התיק של הבית ספר על הגב, זה ממש כואב. אז לא לשכוח בגד ים. כן, גם בגד ים אל תשכחו, אבל לא לשכוח קרם הגנה. דבר השני זה מדוזות. תאמינו לא, כבר יש מדוזות בים. כשאנחנו היינו שם, לא בדיוק ראינו את המדוזות בתוך המים, אבל על החוף היו כאלה שאריות של מדוזות. זה היה כזה מגעיל, אבל נגעתי בזה עם מקל כזה פינג, וזה עושה כזה כמו ג'לי, איו. אז עוד מעט יהיה מדוזות, ואני ממש מקווה שזה לא יימשך כל הקיץ, כי אני מפחדת להיכנס לים כשיש מדוזות, בגלל שפעם בשנה שעברה אז אח שלי בעצם נכנס לים והיו מדוזות, והמדוזה עקצה אותו או צרבה אותו או מה שמדוזות לא עושות, ובעצם בברך, והברך שלו הייתה אדומה ונפוחה במשך כל כך הרבה זמן, ואחרי זה היו צלקות כאלה בצבע בורדו איפה שהזרועות של המדוזה נגעו בו, ומסכן, באמת שהוא מסכן. הוא היה בן 5 אז, והוא ממש כאב לו והוא בכה, ועד עכשיו יש לו צלקות על הרגל והוא עדיין מפחד להיכנס לים. אז בעצם גם אני מפחדת ואני לא רוצה להיכנס לים כשיש מדוזות, וזהו, ובעצם זה מפחיד. אז בגלל זה צריך להיזהר ממדוזות, כי אפשר אפילו להגיע לבית חולים מקיצה של מדוזה, אם הארז שלה חדר לתוך הגוף והגיע למערכות, אז בעצם זה באמת מסוכן וצריך להיזהר ממדוזות, והן מגיעות ממש מוקדם השנה וזה ממש מעצבן, כי הקיץ בקושי התחיל וכבר יש מדוזות בים. זה אומר שבחופש הגדול כל הים יהיה מלא במדוזות ולא נוכל ללכת לים, אז זה עצוב. חברים, בים בעצם נפגשים עם כל החברים, וזה המקום בילוי הכי מועדף על כולנו בשנים האחרונות. כל בני הנוער הולכים לים, וזה באמת מקום מאוד מענה, ולשחות ובחול ופשוט לשכב על איזה מחצלת וליהנות. וזה בעצם משהו מאוד טוב בים, שזה מקום מפגש וממש כיף שם, וזה מבלה את הזמן בעצם, כי עדיף להיות בים מאשר לשבת מול המחשב כל היום. מי שמדברת, אני יושבת מול המחשב כל היום. במשך כל חופשת פסח כמעט ולא יצאתי מהבית, הייתי בדיוק 14 שעות ביום על המחשב, ואני לא מגזימה. תעשו לי לייק על הסרטון אם גם אתם הייתם כל היום בפסח על המחשב. הנושא האחרון לגבי הים שרציתי לדבר איתכם עליו הוא בעצם השיזוף. כי אם עושים את זה נכון ומרוחים את עצמכם בקרם הגנה ובעצם משתזפים כמו שצריך ולא בצורה מסוכנת, אז זה באמת יפה וזה באמת יכול להוסיף, וזה משהו גם שכיף לעשות בים, פשוט לשכב ולעשות בטן גב בשמש, וזה דבר ממש ממש כיף. ובעצם זהו, זה כל מה שרציתי לדבר איתכם עליו היום, ואני מקווה שאהבתם את הסרטון. אז אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שלי, תירשמו לערוץ שלי ותעשו לי לייק ותגיבו, כי למה לא?